Okay. אז היום אני רוצה לדבר על ילדים שמכים, אבל לא מכים את החברים שלהם, אלא את הגננות. ואני במהלך השנים נתקלתי בזה מספר פעמים, על ילדים שהם לא מכים את הגננת כי הם רוצים להרביץ לה, הם אוהבים אותה והם מכבדים אותה, אבל זו הדרך, או הם לא יודעים לווסת את הכוח, אז הם באים, הם קופצים לחבק אותה, אבל זה חזק מדי, או שהם נוגעים בפנים וזה חזק מדי, או שהם נוגעים ככה ביד, או עושים ככה אגרופים. ולפני כמה שנים היה לי מקרה של ילד כזה, שבאמת מאוד חכם, מאוד רגיש, זה בדרך כלל ילדים רגישים, ושממש היה לו קושי לווסת את עצמו, והוא היה, הוא פעם אחת כזה בא וחיבק את הסייעת שלי, והחזיק אותה חזק, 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 ובטעות קרא לה את החולצה, ויום אחד הוא קפץ עליי ובא לחבק אותי ופשוט המשקפיים שלי עפו ונשברו. ואני דווקא, הפעם אני פחות רוצה לייעץ, אני אשמח לשמוע את דעתכן, מה עושים עם ילדים כאלה? כי ברור לי מאיפה זה מגיע, ואני נורא נורא רוצה לעזור ועוזרת בכל הדרכים האפשריות שאני יודעת. אבל מצד שני, גם אני לא רוצה להיות, לחוש את המכות האלו, את ה... אי אפשר לקרוא לזה מכות, כי זה לא בא כדי להרביץ, אבל זה בסופו של דבר משאיר סימנים וכואב. ואני לא יודעת, אני הפתרון היחידי שמצאתי, זה כאשר זה קורה, להוציא את הילד קצת החוצה, או לקחת אותו למקום אחר, לאיזו הפסקה שירגע, ואז לי יש טיפה את ההקלה שאני לא צריכה להתמודד עם זה, והוא המקום האחר, השינוי הפיזי, מרגיע אותו והוא חוזר לגן בצורה אחרת, אבל זה מאוד מעסיק אותי מול כל השיח שיש על גננות שמרביצות ועל אלימות מול ילדים, מעסיק אותי, על זה לא מדברים, על הגננות, שתוך כדי העבודה ובגלל העבודה שלהם, גם חוטפות, לא כי רוצים להרביץ להם, אבל כי ככה הילדים מתנהגים, ואיך אפשר להתייחס לזה ואיך אפשר לפתור את זה. אז אני ממש ממש אשמח לשמוע תגובות שלכם ועצות. שוב, אני מה שאני עושה זה מוציאה אותו למקום אחר, כדי לתת לו זמן להירגע ולתת לי יכולת להשיב לי עצמי את הכוחות התמודדות. אני ממש מחכה לשמוע את התשובות שלכם. תודה. ביי.